מאחלים לדבר הכי יקר בעולם? המון המון מזל טוב, בריאות, אושר. נועם וליאן אוהבים אותך. ואתה? ואיתי שרבי נותן לך המון בריאות. מה עוד? אתה רוצה להגיד לו עוד משהו? נועם וליאן אוהבים אותך הכי בעולם, ואני פשוט תמשיך להיות אבא טוב, ואני אוהב אותך הכי הרבה בעולם. אתה האור שלי, מקור גאווה, אתה אושר גדול. אתה בשבילי פינה רגועה, ואין לי כוח לעוד יום חדש. כל שיש לי, לך הוא מוקדש. לג'אק, הרבה מזל טוב, והצלחה, חיים טובים, שיהיה 120 יום כמו היום, ואני אוהב אותך, אסתר. לג'אק, הרבה מזל טוב, והצלחה בחיים, ואני אוהבת אותך, אסתר. מזל טוב לאחי היקר. הרבה נחת, הרבה בריאות, הרבה אושר ואושר, הרבה כסף, והרבה נחת מהילדים ומהנכדים. מאחלת אחותך היקרה בקונה. פי! Tanti auguri a te, tanti auguri a ג'אק, מזל טוב עד 120 כמו 20. אוהבים אותך כולם, ג'אק. הגבר שלנו. לג'אק היקר שלנו. אנחנו שמחים ואומרים לך מזל טוב על היום הולדת שלך. מקווה שתחיה עד 120. אוהבים אותך, אוהבת אותך, תקבח אותך. לדוד ג'אק היקר, הרבה מזל טוב ליום הולדתך. אני מאחלת לך שפע של בריאות איתנה, שפע של אושר ושמחה, נחת מהילדים, מהנכדים, ואנחנו אוהבים אותך המון, אתה לא יודע כמה. To you, cha cha cha, happy birthday to you, cha cha cha, happy birthday, happy birthday to you, cha cha cha. שמח, יום הולדת שמח, יום הולדת שמח, יום הולדת שמח. Jack, I know you love the English, so I want to wish you very, very happy birthday. Sorry that I'm in the bed like this, but happy birthday. Wish you all the best, and come to the United States as early as possible, so we can go with you places. We love you, Jack. Bye. ג'אק בעלי היקר, ליום ההולדת שלך שחל היום, אני מאחלת לך באהבה את כל טוב העולם. אני מאחלת לך שנמשיך ביחד לגדל את הקן המשפחתי המקסים, את המשפחה הנהדרת שגידלנו ביחד, משפחה לתפארת. תשמור על הבריאות שלך, שיחד נגשים את כל החלומות שלנו עד 120 באהבה ליבה. ג'קי היקר שלנו, המון מזל טוב ליום הולדתך. אני מאחלת לך אושר, בריאות, הצלחה. שתמשיך להיות סבא מפנק, אבא אוהב, בעל תומך ודואג לאשתך. מאחלת לך אושר, הצלחה. את כל הטוב שהעולם יכול להעניק מגיע לך. אוהבת אותך המון, הקלה שלך, עידה. ג'אק, חיים שלי, שיהיה לך הרבה מזל טוב עד 120, את כל הטוב שבעולם, פרנסה, בריאות, אושר, אהבה עם הליזוש, ואני אוהבת אותך המון. ג'אק, מזל טוב, אני אוהב אותך הרבה, שיהיה לך עד 120, תמשיך לגדל את הילדים בנחת, שיהיה לך נכדים, נינים, אושר, בריאות, פרנסה, כל הטוב שבעולם. צוות בריבוע אוהבים אותך, תמשיך להזמין זיתים שחורים ופטריות דק. אוהבים אותך, ג'קי. מזל טוב. ג'קי, המון מזל טוב, ואל תשכח להרים לך היום.
מזל טוב עד 120, אוהב אותך, וגאה להיות הבן שלך, אתה עמוד התווך שלי, בריאות והצלחה. לאהוב שלי, לנסיך שלי, לדמות להערצה שלי, מזל טוב עד 120, תמשיך להיות אבא כזה מדהים, חבר, כל דבר, אני מאחלת לך את כל האושר והטוב שבעולם, שרק ילווה אותך, תמשיך ליהנות מהחיים, ושתחיה לנו רק עד 120, אוהבת אניס. I did it my way. I did it my way. I did it my way. I did it my